אשריך הרב חלילי. חזק וברוך הרב, יישר כוח גדול על דברי התורה, פה מפיק מרגליות. רבותיי, אנחנו היום ברשותכם נדבר על הנושא שעצרנו שבוע שעבר, נושא שנקרא נטילת ידיים. נקדיש את השיעור הזה לרפואת איתן חיים בן שיינה לאה ואביגיל אסתר בת רחל דינה, והאחיין שלנו שאנחנו מזכירים אותו מדי שבוע, אביתר בן שרה שרית, שלו רפואה שלמה בשאר בתוך חולי עמו ישראל. רבותיי, הרבה אנשים מגיעים לים, פארקים, כל מיני טיולים שאנשים עושים. אתם בטח מכירים את התופעה, אתם מגיעים לאיזה מקום ואתם רואים שאין לכם כלי ליטול ידיים. הרבה אנשים, מה מתחילים לעשות? מתחילים לאלתר כל מיני כוסות, כל מיני קופסאות שימורים, כל מיני רעיונות, מתחילים לקחת כל מיני דברים. איך אני נוטל ידיים? האם אפשר ליטול בדברים האלה ידיים, או שאי אפשר ליטול ידיים? הרבה פעמים בן אדם נוטל ידיים, בעודו נוטל הוא שומע קדיש, קדושה, בריחו, חבר שלא רוצה לדבר איתו, אומר שאו ידיכם קודש. מכירים את אלה שאומרים שאו ידיכם קודש? מותר או אסור? בין הברכה לניגוב, או אחרי הניגוב, או הרבה פעמים בן אדם שוכח לברך על נטילת ידיים, הראש שלו היה בפלאפון, הוא שם את האוזנייה, מדבר עם חבר שלו, נוטל ידיים, שכח לברך, ניגב את הידיים, המוציא לחם מן הארץ, שכחתי לברך על נטילת ידיים. יכול לברך או לא יכול לברך, אלו הנושאים שבעזרת השם נעסוק בהם בשיעור הזה. אז בראש ובראשונה רבותיי, אנחנו רוצים לדעת בכלל מתי בן אדם מברך על נטילת ידיים, מה הזמן המדויק ביותר שיש לברך. אז כולנו יודעים את מה שהגמרא אומרת, שכל המצוות מברך עליהם עובר לעשייתן. זה אומר, לפני שאני מתחיל את המצווה אני מברך, לפני שבן אדם לוקח לולב הוא מברך, לפני שבן אדם בא לברך על פרי, לפני שהוא אוכל, מברך. כל מצווה ומצווה, תזכה למצוות, כל מצווה ומצווה יש את המושג, מברך עליהם עובר לעשייתן. מתי מברכים על נטילת ידיים? בעיקרון, אני עכשיו אחדש לכם חידוש גדול, אני יודע שאנשים יפתחו על זה קצת עיניים ובצדק. בעיקרון רבותיי, בן אדם היה צריך לברך לפני שהוא שופך את המים על הידיים. זה בעיקרון. בדרך כלל, usually. אבל מה קורה? הרבה פעמים בן אדם מגיע מעבודה, יוצא מהשירותים, התעסק ברגליים שלו, שפשף את הגוף, בשערות, בזקן, באיפה לא, ועכשיו הוא בא ליטול ידיים. אז הרבה פעמים קורה שהידיים הן מלוכלכות, היות והרבה פעמים מצוי שידיים מלוכלכות, לכן תקנו רבותינו לא לברך לפני שאתה נוטל מים על הידיים. אז עוד פעם, מתי הזמן הרצוי ביותר? לפני, שימו לב, בעיקרון, לפני שהתחלתי בכלל לשטוף את הידיים, אז אני יכול לברך על נטילת ידיים. רק היות והרבה פעמים מצוי שהידיים הן מלוכלכות, מזוהמות, תקנו רבותינו לא לברך לפני שנוטלים את הידיים. מתי כן אפשר לברך? אומר השולחן ערוך, ברגע שנטלת, שפכת על הידיים מים, אתה יכול לברך לפני שעשית את המים האחרונים. ונסביר. כולנו יודעים, אתם יודעים היום, כולם כך עושים, נוטלים ידיים, נכון? 1, 2, 3, 1, 2, 3. ברמת העיקרון לא חייב 3. ברמת העיקרון, ברגע ששפכת רביעית, הכל בסדר. אנחנו נוהגים 3 על דרך הקבלה, יש כל מיני רעיונות, אבל דין לא חייב 3, מספיק פעם אחת. פעם אחת אתה נוטל רביעית, רביעית, שלום על ישראל, הכל בסדר. כן, רביעית לשתי ידיים, נכון, תלוי איך אתה שם. אבל לא חייב לעשות את השלוש והשלוש. עכשיו שימו לב טוב, אם בן אדם לא עשה את כל השיעור של רביעית ורביעית, עשה פחות, אז הוא עושה 1, 2, אומר השולחן ערוך, במצב הזה כבר אני יכול לברך. למה? נסביר. הרעיון, לא ניכנס יותר מדי, כי היום זה כבר לא מצוי, לכן אנחנו רוצים לתת דווקא את האקטואליה היום,
אבל סתם בשביל שכל אחד ידע, בשביל ההשכלה הכללית מה שנקרא. כשאני שופך את המים פעם ראשונה על היד, התפקיד של המים להעביר את הלכלוך. כשאני שופך פעם שנייה, התפקיד של המים לתאר את הידיים. אבל המים עדיין נשארים טמאות בגלל הידיים. פעם שלישית גורמת לידיים להיות תאורות. אבל כל זה כשאני נוטל פחות מרביעית לכל יד. אם אני שם רביעית כמו שהיום אנחנו עושים, אז אין שום בעיה. הידיים מיד נהיות תאורות והמים בסדר, אין שום בעיה. אז מתי אנחנו כן מברכים על נטילת ידיים? שימו לב טוב. השולחן ערוך אומר, בעיקרון, מהמצב של הנטילה השנייה לשלישית, זה התחנה שבו אני יכול לברך כבר על נטילת ידיים. אני מדבר שוב פעם, למנהגם, שלא היו נוטלים רביעית בבת אחת על כל יד, אלא פחות. במצב הביניים הזה כבר אני יכול לברך, היום, בזמן שלנו, ברגע שאתה עושה רביעית, כבר הידיים תאורות, אתה מיד יכול לברך. אנחנו, כמו שאמרנו, עושים שלוש, אבל את הברכה אנחנו מברכים מתי, שימו לב רבותיי, לפני הניגוב, לפני שבן אדם מנגב את הידיים שלו, אז הוא מברך על נטילת ידיים, ופה יש כאן מצוות עובר לעשייתן. ברגע שסיימתי את הנטילה, חלק מהניגוב, חלק מהמצווה זה הניגוב. אני מנגב את הידיים ופה נשלם את המצווה, ולכן אני יכול בתחנה הזו לברך על נטילת ידיים. נכון. אמת, נכון, לא חייב. כבר נראה, הוא שואל, למה צריך לנגב? מצוין. כבר נראה שהגמרא אומרת, כל האוכל לחם בלא ניגוב ידיים, כאילו אוכל לחם תמה. עוד מעט נראה למה, מה זה כאילו אוכל לחם תמה? לפעמים המגבת, לפעמים המגבת יותר רטובה מהידיים, אתה מתכוון. נכון, אז בוא נראה, כבר נראה את זה. אז כמו שאמרנו רבותיי, בן אדם מברך מתי? אחרי שנטלתי את הידיים, לפני שאני מנגב. מה קורה אם בן אדם כבר ניגב את הידיים? האם אחרי ניגוב הידיים אפשר לברך? או אחרי ניגוב הידיים אי אפשר לברך? דעת הרמה, וכך נוהגים יוצא אשכנז, נכון? הנה, כבודו וכבודו, גם כן ככה ינהגו בטח. אם בן אדם ניגב את הידיים, אומר הרמה, זה לא מוסכם, רטז חולק עליו, אבל דעת הרמה שגם אחרי ניגוב ידיים אפשר לברך, תקשיבו טוב. אומר הרמה, למה אפשר לברך אחרי ניגוב ידיים? הרי לכאורה נגמרה המצווה. אומר הרמה דבר פשוט, הרי כל המצוות אמרנו שתמיד אנחנו מברכים ואז עוברים לשלב המעשי של המצווה. פה הסברנו בהתחלה שאי אפשר לברך לפני, כי הידיים הן מלוכלכות. אז אני מוכרח לברך רק אחר כך. אומר הרמה לכן, גם אם קרה ובן אדם ניגב את הידיים, כל בסדר, לא קרה כלום, יכול לברך. זה דעת הרמה. משנה ברורה מביא שדעת התז לחלוק, וכך אנו פוסקי ספרד, מי פסק כך? בן ישחי, כפחיים, הליכות עולם, אור לציון, הם אומרים, כיוון שיש מחלוקת אם אפשר לברך אחרי הניגוב, אנחנו לא מברכים אחרי ניגוב. שימו לב טוב. בן אדם נטל את הידיים כמו שצריך וניגב ולא בירך כי הוא היה באמצע טלפון או היה באמצע לפטפט עם חבר שלו, הוא לא יכול לברך אחרי הניגוב, הוא מפסיד את הברכה. לנו הספרדים, בני אשכנז, מי שנוהג כשיטת הרמה יכול לברך, מי שנוהג כדעת המשנה ברורה שפסק את התז לא יכול לברך. בא אור לציון ואיך אומרים? נותן לנו תחנה. אומר האור לציון, שימו לב טוב, אם שפכתי על הידיים מים, והידיים שלי היו רטובות, ניגבתי אותם, ועדיין לא ברחתי, אבל הידיים עכשיו רטובות בשיעור של תופח, על מנת להתפיח, בחיי גבנה, אומר הרב, אתה יכול לברך ולנגב. מה זה תופח על מנת להתפיח? אמרנו כמה פעמים, אבל נגיד, כי יש כאן אנשים חדשים, אני לוקח את האצבע שלי, שם אותה במים. ברגע שהטבלתי אותה במים, היד שלי רטובה. זה נקרא תופח. כשאני אשים את היד בשולחן, יהיה כאן גם רושם. יהיה כאן רושם של הטביעת אצבע שלי. זה נקרא תופח על מנת להטפיח. עוד פעם, שלב ראשון נקרא תופח.
שלב שני נקרא על מנת להטפיח. אם שמתי את היד שלי במשקה כמו פה, כוס מים, ודאי שיהיה תופח על מנת להטפיח. יהיה לא רק על מנת להטפיח, יהיה על מנת להטפיח, להטפיח, להטפיח ולהטפיח. למה? כי ככל שיש יותר נוזלים, היד יותר רטובה. אבל אם אני כבר עשיתי ניגוב ליד, אז מה הסיכוי שיהיה לי ביד תופח על מנת להטפיח? זה סיכוי קצת רחוק. הוא יכול להתרחש אם לא ניגבתי את היד לגמרי. אם עשיתי ככה מה שנקרא חפיף, יש לי שם תופח על מנת להטפיח, אומר האור לציון, עדיין אני יכול להציל אותך, לתת לך כאן תחנה שאתה יכול לברך ולהציל את המצווה שלך שהיא תהיה עם ברכה ולא תפספס אותה. אבל אם בן אדם ניגב את היד לגמרי ואין בה שום משקה תופח על מנת להטפיח, אנחנו הספרדים פספסנו את הברכה, בשיטת אשכנזים יש חילוק. אומר הרב עובדיה, אפילו אם בן אדם ייזכר תוך כדי דיבור לניגוב, הפסיד את הברכה לגמרי. חבוד. או, יפה מאוד. מה העצה? כתב הרב בהלכה ברורה, הבן ישחי, כף החיים, גם בהלכה ברורה מביא את הרעיון הזה, כדי לא להסתבך, הוא צודק, בן אדם לא רוצה להפסיד. מה עושים? ייגע במקומות המחוסים שבגופו, ואז הידיים שלו נטמעו, ואז הוא יכול ליטול ידיים שוב פעם, ואז להתרכז, לברך ומיד לנגב. נכון, מצוין. ודאי, ודאי, ודאי. עם ברכה, למה עם ברכה? כי הוא כבר נגע במקומות המחוסים, אז הידיים שלו נטמעו. ואין כאן גורם ברכה שאינה צריכה, כי בעצם יש מחלוקת הפוסקים. אם הוא יכול לברך אפילו אחרי הניגוב, אז כאן הוא עושה את זה כדי לברוח מהמחלוקת, ולכן מותר. עכשיו, מה קורה עם בן אדם כבר עבר את השלב הזה? זאת אומרת, שימו לב, דיברנו על תחנת ביניים שהיד רטובה. אמרנו כשהיד רטובה אתה מברך עד התחנה של הניגוב. יש לך תחנה הבאה, זה הניגוב. אחרי שניגבת אתה רוצה לברך, אם אתה אשכנזי ואתה הולך כשיטת הרמה אתה יכול, אם אתה הולך כשיטת התז אתה לא יכול, ואם אתה ספרדי אתה לא יכול. אבל מה קורה אם נזכרת כבר בתחנה יותר מאוחרת, שזה אחרי שכבר אמרת המוציא לחם מן הארץ? האם אתה יכול לברך? האם אתה יכול לתמות את הידיים שלך? כאן כתב כף החיים, לכולי עלמא הדבר אסור. למה? כי ברגע שכבר הגעת לתחנה הזו, הסתיימה המצווה, קלטה, וכרגע אין על מה לברך. אז פה גם החולקים יסכימו שהפסיד את הברכה שלו. מה אנחנו מוציאים מהמחלוקת הזו? למה כל כך דשנו בה? שימו לב, הרבה אנשים מרימים את היד ואומרים, שאו ידיכם קודש, וברכו את השם המבורך, או כל מיני פסוקים של ברכה שרוצים להשפיע על עצמם טובה וברכה. השאלה היא, מותר לומר את זה או שאסור? אומר המשנה ברורה, מכוח המחלוקת שיש בין התז לרמה, אם מותר לברך אחרי הניגוב, אני מוציא דין. איזה דין הוא מוציא? אומר, הרבה אנשים אומרים פסוק שאו ידיכם קודש, אבל הם מנגבים את היד, ואחר כך הם מברכים על נטילת ידיים. אומר המשנה ברורה, זה לא טוב. למה? כי אתה נכנס למחלוקת הפוסקים. אתה נכנס למגרש של המחלוקת בין התז לרמה, אם מותר לברך אחרי הניגוב או לא. לכן, לא לעשות את זה. זה עצת המשנה ברורה. זאת אומרת, אם אנחנו מנסים להבין את הלשון שלו בין השורות, זה שאתה אומר, שאו ידיכם קודש, אין בעיה של הפסק. למה? כי הידיים שלך עדיין רטובות. איפה הבעיה מתחילה? אם ניגבת את הידיים ואז אתה רוצה לברך. אבל אם אתה אומר את הפסוק בעוד היד רטובה, ואתה אומר גם את הברכה בעוד היד רטובה, אין שום בעיה לפי דעת המשנה ברורה, וכך פסק גם הרש"ל, שאדם יכול לומר פסוקים והכל בסדר. מאידך, כף החיים כתב שיש לחשוש להפסק. אנשים שאומרים פסוקים בין היד הרטובה לבין הניגוף, יש לחשוש להפסק, כי הדבר לא נזכר באריזל. לכן מה הוא אומר? אתה רוצה להגיד פסוקים, להשפיע ברכה וטובה, תגיד את זה לפני הנטילה. אל תגיד בין הנטילה לניגוב. הרב ביבי העומר, שימו לב טוב, הרב עבדיה ביבי העומר אומר, שאומנם יש לחוש לשיטת המחמירים, הרב מסכים שיש לחוש לשיטת המחמירים, ולא לומר את הפסוקים האלה, אבל הוא אומר, אין למחות ביד חזקה במי שנוהג לומר. למה? כי זה כמו גביל לתורה. זה אומר, אתם יודעים, יש מצווה, ואכלת ונתתי עשב בשדך לבהמתך,
ואכלת ושבעת. קודם כל, הבהמה שלך קודמת אליך. אז זה כמו שאתה אומר, הבאתם אוכל לתרנגולים, או לא הבאתם אוכל? אז כמו שזה לא מהווה, הדיבור הזה לא מהווה הפסק. כי אתה צריך להכיל את התרנגולים לפניך, אז גם פה, את התרנגולים, את היונים, את הבהמות, כן, זה לא משנה. כל החיות במשמע, החיות שהן מזונותיו עליך, שאתה צריך לפרנס אותם. אז גם פה אומר הרב עובדיה, לא קרה כלום. לכתחילה אל תאמר שום פסוק ושום כלום, אבל בדיעבד אם בן אדם אמר, לא קרה שום דבר. למה? כי זה כמו גביל לתורש, זה כמו חלק מהעניין. שרו ידיכם קודש וברכו את השם. אתם יודעים, כשבן אדם נוטל, הוא מגביע את הידיים, כדי שהמים יצאו לפה ולא יחזרו בחזרה לתמות לו את היד, אז זה חלק מהעניין מה שנקרא, והוא אומר, שרו ידיכם קודש וברכו את השם, הוא גם בא לברך את הקדוש ברוך הוא, לכן זה לא מהווה הפסק. אנשים שנהגו ככה, אין בזה שום דבר. כן. כן, עיני חולה לך יסברו. נכון, זה, יש שם 10 פסוקים כנגד 10, אנחנו שמים 10 אצבעות, אתם יודעים, על הלחם, כנגד 10 מלאכות שיש, מרגע שקוצרים, עד רגע שזה נהיה לחם. יש לך קצירה, יש לך דישה, הרקדה, תחינה, בוררים אותו, עופים אותו, בקיצור, כל 10 מלאכות שיש, לכן גם שימו לב, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. 10 תיבות יש, למה? כנגד 10 מלאכות שיש בזה, בסדר, זה, אתה יודע, רעיונות נחמדים. אבל לומר את הפסוק הזה, הרב אומר שלא כדאי. עכשיו, גם בן אדם שכן רוצה לומר, שימו לב טוב, יקפיד על מה שאמרנו קודם, שיומר את הפסוק ויומר את הברכה על נטילת ידיים לפני שהוא מנגב, לא אחרי שהוא מנגב, כי אחרי שהוא מנגב כבר אי אפשר לברך. לנו הספרדים, אנחנו לא יכולים לברך, לכן לקפיד לומר את זה לפני. עוד דבר לקפיד, לא להיות עסוק בשעת הברכה בשום דבר. למה אני מתכוון? בן אדם, תראו הרבה אנשים לוקחים את המגבת, תוך כדי שהם מברכים, בואו חטא השם אלה כל מלך העולם, השגל ישב ושתב יצבנו על נטילת ידיים. עומר כפחיים, הפרים, המון פוסקים הביאו את זה, שהדבר הזה אסור מעיקר הדין. למה? יש לנו כלל שאומר, לא מתעסקים בשום דבר בשעת הברכה. בן אדם מברך את הקדוש ברוך הוא, מתעסק בדברים, אי אפשר, זה לא הולך ביחד. זה כמו לחבר אש ומים. כשאתה מברך, אתה צריך להיות עסוק בברכה. ברכת מהר, תהיה עסוק אחר כך בשאר דברים. אבל כשאתה מברך, אתה עסוק בברכה, לא לעשות שום דבר. לכן תראו, חלק מהפוסקים גם כתבו, אלה שמתעטפים בבוקר בתלית. תראו, יש את זה במצוי בהמון מקומות. ראיתי את זה וממש חיברתי את זה למציאות. אנשים לוקחים את התלית ומתחילים ביד לקפל אותה, נכון? להכין אותה, מתחילים לאסוף, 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 עד שמגיעים לסוף, ומברכים. שער קדישנו, להתעטף בציצית, שמים על הראש. אבל מתי הוא מברך? כשהוא אוסף. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קדישנו, שתתעטף ויצבנו, להתעטף, והוא שם את זה, ושם על הראש. זה לא טוב. למה? כי בשעת הברכה אסור לעסוק בשום דבר. ככה שולחן ערוך מביא. ואומרים הפרי מגדים, אתה, אז עוד הרבה מהפוסקים מביאים, אפילו לא מצוות שהם דרבנן, שום דבר, לא ברכות שהם דרבנן, שום עסק אסור שיהיה לך בשעת הברכה, לא לדפדף בפלאפון ולא לשלוח הודעות, ולא אפילו לענות, שום דבר. הברכה צריכה להיות נקייה בקדושה לשם הקדוש ברוך הוא. ולכן, כמו שאמרנו, גם אנשים שכבר נוהגים במנהג הזה, בסדר, לא מוכים בהם כמו שהרב עובדיה אומר, אבל יקפידו, לא לומר את הברכה על נטילת ידיים בעודם מנגבים במגבת. כי אסור לעסוק בשום דבר בשעת הברכה. דבר נוסף, מה קורה לגבי עניית אמן קדיש קדושה? הרב עובדיה אומר, ביביע אומר, בן אדם ששומע בין הנטילה לניגוב, שימו לב טוב, אני מדבר על השלב הראשון, שהיד שלו רטובה. דעת מרן הרב עובדיה שאפשר לענות ואז לברך על נטילת ידיים ולנגב. למה? אומר הרב, גם הפוסקים שהחמירו בשאו ידיכם קודש שלא לומר, זה פסוקים שאין בהם שום צורך ושום עניין. אבל אמן, קדושה, ברכו, אומר הרב, אם נאמר לבן אדם הזה שלא יענה, זה חומרה דעת, זה כולה דעת על ידי חומרה. אתה מפסיד אותו מאמן, אתה מפסיד אותו מקדושה, אתה מפסיד אותו מברכו. לכן אומר הרב, לענות עם הידיים שלו רטובות, שימו לב,
הוא שומע, הוא יכול לענות. פסוק, שאו ידיכם קודש, עדיף שלא, אבל קדושה, קדיש, ברכו, תענה, אין שום בעיה. זה דעת הרב עובדיה. אבל אם הגעתי לשלב שלאחר מכן, שזה אומר, ברכתי, על נטילת ידיים, ועכשיו אני נמצא בין הנטילה לניגוב. פה אומר הרב, אל תענה. למה? כי אני זקוק גם לעשות את הניגוב. הרי ברכתי ואני אמור לסיים את המצווה, דעת הרב מחשש להפסק שלא יענה עד אחרי הניגוב, כי אנחנו כמו שאמרנו אוחזים שהניגוב זה חלק מהמצווה. האור לציון אומר כן אפשר לענות. למה? כי הרי כמו שאמרנו רבותיי, אנחנו נוטלים רביעית, כיוון שאני נוטל רביעית הסתיימה המצווה, והניגוב לכאורה הוא לא חובה, ולכן דעת הרב בן ציון שגם לאחר מכן מותר לענות אמן. אין שום בעיה. כל אחד יעשה איך? כן. נכון. אז הוא טוען... לא, למה? נגמר המצווה והניגוב לא מעכב, אז אני יכול לענות. לא, הוא מדבר אחרי הברכה. עוד פעם, שים לב. נכון, אבל עוד פעם, שים לב טוב. כשהיד רטובה דיברנו, אמרנו שמוסכם שאתה יכול לענות. איפה המחלוקת ביניהם? אחרי שברכת ועדיין לא ניגבת. פה יש מחלוקת אם מותר או לא. נכון, אמת, אז זה המחלוקת. נכון, זה דעת הרב בן ציון. הרב עובדיה אומר, נהגו, נכון, אבל דעת הרב, שכיוון שנהגו תמיד לנגב, אז הניגוב כבר זה חלק מהמצווה, אם זה חלק מהמצווה, אז לא מפסיקים בין לבין. אבל מוסכם לכול לעלמא רבותיי, שחייב לנגב את הידיים. למה? אומר השולחן ערוך, וינגבם היטב, אני קורא קוף נונטט סעיף י' ב', וינגבם היטב, קודם שיבצה, שהאוכל בלא ניגוב ידיים, כאילו אוכל לחם תמה. שמעתם? מה זה כאילו אוכל לחם תמה? איפה הבן אדם אוכל לחם תמה? הוא אומר חיי חביבי, עכשיו נטלתי ידיים. איך נהיה לחם תמה? אז יש מחלוקת איך להסביר את זה. מה זה לחם תמה? האם הכוונה לחם מאוס, או הכוונה לחם תמה ממש? רשי בסוטה ד', כך מופיע פה, רשי בסוטה ד' אומר, שכל מי שאוכל בלא ניגוב ידיים, אתם יודעים, אתם נוגעים בלחם, עם יד רטובה, זה ממש גועל נפש. הלחם נהיה כזה פתות, רך, ורטוב, לא נעים. אומר רשי, בגלל המאיסות שלו, הגדירו אותו כלחם תמה. אין הכוונה שהוא תמה ממש, רק המאיסות שלו גורמת שהוא יהיה כמו לחם תמה. רשי ורשל, כך הם נקטו. אבל הבית יוסף אומר לא. אומר הבית יוסף, ברגע שאני נטלתי ידיים, הרי כמו שאמרנו רבותיי, המים הראשונים שהגיעו לידיים הם מים תמאים. אני לא מדבר על זמננו שנוטלים רביעית, נדבר על זמנם. אז אם המים הם תמאים, והמים השניים באו, המים הראשונים באו לסלק את הלכלוך. המים השניים באו לתאר את הידיים, אבל הם עדיין תמאים. המים השלישים מתארים את הידיים. אומר הבית יוסף, כל עוד לא ניגבת את הידיים ולא סילקת את המים התמאים, אתה בעצם גורם תומעה ללחם. או, מצוין, יפה מאוד. כבר נראה את הנפקמינה ביניהם. אז אמרנו, דעת הרשל, דעת הבית יוסף, דעת רך. רבנו חננאל מובא בביור הלכה, הוא אומר שמה הכוונה כאילו אוכל לחם תמה כי פשוטו? הרי אמרנו שאחד, שברגע שאתה שם מים על דבר, אתה מכשיר אותו לקבל טומאה. אז אומר רך, תנגב את הידיים שהלחם לא יהיה מוכשר לקבל טומאה. מה הנפקמינה בין השיטות? כמו שהזכירו פה, בן אדם נטל ידיו רביעית. אם אנחנו הולכים עם טעם של מיאוס, שזה מאוס לגוע בלחם שהוא רטוב, אז זה לא משנה כמה נטלת. תיטול רביעית, תשתול שתי רביעיות, זה לא משנה. סוף סוף הידיים רטובות, והם נוגעים בלחם, זה מאוס, זה מגעיל, צריך לנגב את הידיים. אבל אם אנחנו הולכים עם הטעם של תומעת הידיים, כמו שאמרנו כאן בשם הבית יוסף, אז פה כבר אין תומעה. לפי הבית יוסף אין תומעה. לא בא לי לנגב את הידיים, לא מסתדר לי לנגב את הידיים, או הייתי בים, טבלתי את הידיים והוצאתי אותם, אני קצת מנער אותם, ואין לי במה לנגב. אני רוצה לאכול לחם, מותר לי. תגיד, תנגב בבגדים.
אומרת, אומר, אומר הפרי מגדים, קשה לשכחה. הגמרא מביאה באוריית י' ג', מי שמנגב בבגדיו קשה לשכחה. פרי מגדים אומר, יש להסתפק. האם מה שהגמרא אומרת, המנגב ידיו בחלוקו, קשה לשכחה, זה רק בחלוק, או גם בשאר הבגדים. בן אדם עכשיו יכניס את היד שלו, אני יודע, מתחת החולצה, וינגב בציצית, בגופייה, יש לו שם למטה עוד איזה טריקו, ינגב בזה. גם בזה נאמר קשה לשכחה או לא, הפרי מגדים מסתפק. אבל יש הרבה פוסקים שיוכיחו מלשון הגמרא, שכשאמרו קשה לשכחה, זה על כל הבגדים. אז גם בן אדם ינגב במכנסיים, ינגב בידיים, ינגב בגופייה, בחליפה, בכובע, בעניבה, זה לא משנה. בכל הדברים הללו גורם לשכחה. המעניין הוא שרק לגבי המים של הנטילת ידיים נאמר שגורם לשכחה. אבל אתם מכירים את הרעיון הזה שהרבה אנשים באים ליטול ידיים והידיים שלהם רטובות. מה הם רוצים לעשות? זה חומרה, זה לא חובה, כי אתה עושה רביעית, אז אין בעיה. אבל יש כאלה שחששו לשיטה הזאת, יש איזה פתחי תשובה שחששו לו, לנגב את הידיים לפני כן. מהדרים. עכשיו, הבן אדם הזה רוצה לנגב את הידיים על הבגדים, פה אומר הרב באלקוט יוסף שאין שום בעיה. זה לא קשה לשכחה. כל מה שהגמרא אמרה שקשה לשכחה, זה השיריים של נטילת ידיים. אחרי שנטלת ונשאר לך על הידיים רטיבות, אל תנגב את זה בבגדים. אבל אם אתה מדבר איתי על מים שלפני הנטילה, פה אין שום בעיה, ובזה אין את החשש לשכחה. לא, זה נאמר רק על נטילת ידיים. כן, על זה לא. עוד אומרת הגמרא בחולין, רבותיי, אנחנו נוטלים ידיים דווקא בכלי. הרבה פעמים אנחנו מגיעים לכל מיני מקומות. יש לך כוס חד פעמי, הנה כזה. אתה רוצה ליטול מזה ידיים. או כוס כזה, או יש לך קופסת שימורים, או הנה הנר הזה עכשיו הסתיים. יש לך פה קופסה, אתה רוצה ליטול. או אתה לוקח פקק, אתה תקוע באיזה חור. יש לך פקק, אתה רוצה לקחת פקק וליטול, לשפוך על הידיים. האם אפשר או אי אפשר? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן וכן אמור. הגמרא בחולין, קופזיין אומרת, נטילת ידיים חייב להיות דווקא בכלי. מאיפה למדו שנטילת ידיים חייב להיות דווקא בכלי? הגמרא מביאה שני לימודים. לימוד ראשון, אסמיכינו רבנן על מי חטאת דכתיב מים חיים אל כלי. מי חטאת, שם כתוב מים חיים אל כלי, משם למדנו שכל נטילת ידיים טעונה כלי. בן אדם לא יכול ליטול ידיים בלי כלי. אוכל. גם לבוקר, כתוב שבבוקר צריך דווקא כדי להעביר את התומה. אבל בוא, עכשיו אנחנו מדברים על אוכל. אוכל חייב לעשות בכלי. דבר שני, כיוון שבקידוש ידיים ורגליים שהיה במקדש, היה נהוג לקדש את הידיים והרגליים על ידי כלי, אנחנו גם כן ממשיכים מה שנקרא את המסורת הזו, ואנחנו עושים בכלי. אומר, איך? כבר נגיע לזה, יפה מאוד. אומר השולחן ערוך, שימו לב ללשון, ואני קורא את הלשון בקוף נונטט. אומר מרן, אין נוטלים לידיים אלא בכלי. וכל הכלים כשרים, אפילו כלי גללים. אתם יודעים מה זה גללים? חוץ מכבודכם, אבל זה מה שכתוב פה. פירוש, כלים עשויים מרפש בקר. לקחו את הרפש שלהם, סידרו את זה ככה טוב, כבשנו את זה בכבשן, ועשו מזה כלי. אז רפש בקר, אפר, כלי אבנים, כלי אדמה, כל אלה כלים שקשרים לנטילת ידיים. אפילו שלגבי טומאה אנחנו יודעים שאלו כלים שלא מקבלים טומאה. אומר המשנה ברורה נכון, דיני טומאה וטהרה לחוד, ודיני כלי לנטילת ידיים לחוד. לגבי טומאה וטהרה הם לא נקראים כלים, ולכן הם לא מקבלים טומאה, אבל לגבי נטילת ידיים, כדי שיחשב לי שנטלתי ידיים לצורך אכילת פת, זה נידון ככלי. לכן, בן אדם רוצה ליטול בידיים האלה, מצוין הוא יכול. רק מה צריך להקפיד? אומר השולחן ערוך, צריך להקפיד שיהיה הכלי מכיל רביעית. כמה זה רביעית? רביעית הלא כשאנחנו אומרים, אומר המשנה ברורה, זה ביצה ומחצה. שיעור ביצה ומחצה זה 27 גרם, כל גרם זה 3 דירהם. אם תכפילו את זה, יצא לכם איך? כן, 81 סנטימטר מעוקב, כך הוא אומר פה. אז זה בן אדם כבר יוצא ידי חובה. אז מי שנוטל ידיים מכלי צריך לשים לב קודם כל לפרט הזה. אם הכלי לא מחזיק רביעית, שימו לב טוב. הרבה אנשים טועים לחשוב, יש את הכוסות האלה הקטנים של ליל הסדר. לוקחים אותם,
זה בשביל הילדים שלא השתקרו. בכוסות האלה כמה יש? כמה גרמים בודדים. בן אדם רוצה עכשיו לקחת את זה וליטול עם זה ידיים. הוא אומר לך, תשמע, אני שופך 1,000 פעם על כל יד. זה שטויות, גם תשפוך 2,000 ו-3,000, זה לא יעזור. למה? כי הדין הראשון בנטילת ידיים, יש המון דינים, אבל חלק מהדינים הבסיסיים, זה שהכלי יהיה מכיל רביעית. ברגע שהכלי לא מכיל רביעית, הוא פסול לנטילת ידיים, אי אפשר להשתמש בו. אז קודם כל זה הדין שאנחנו צריכים לשים לב אליו. מה נפקמינה? הרבה פעמים יש לכם כלי שהוא סדוק, שבור. אני לא אכנס עכשיו לכל הדינים של שבור וסדוק, כי זה המון דינים, וזה דינים שהם לא אקטואליים היום, כי היום יש לך כלים ברוך השם לרוב. אין לך כלי, אתה תיקח כוסות או תיקח דברים, תחליפים אחרים, אבל אתה לא תשתמש בכלי שבור. אבל סתם, בשביל ההשכלה הכללית שתדעו, ברגע שכלי נשבר, נהיה בו חור. אומר השולחן ערוך, יש גם בחור, יש כל מיני גדלים. יש לפעמים נקב דק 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 בקוס, שאם אתה תשים אותה ככה, אם יש כאן נקב דק, והמים כמובן מגיעים עד למעלה, אתה תשים אותה, אתה תראה שמתחיל לצאת קצת מים. אבל כשתכניס את הקוס, כשהיא ריקה לתוך גיגית של מים, מים לא יחדרו פנימה. זה נקרא בהלכה כמוציא משקה ולא ככונס משקה. חור שיש בו כדי להכניס משקה, הוא חור מאוד מאוד גדול, שכבר יכול לפסול את הכלי מנטילת ידיים. מה עושים סתם? זה הלכה שנאמר אותה ככה בקצה המזלג, כי זה בדיוק ראיתי. מה עושים בכלי כזה? אומר השולחן ערוך, תקשיב טוב, ותראו, זה נפקמינה למה שלמדנו קודם, ולכן אני גם אצייר את זה, שזה יהיה מוחשי. תסתכלו טוב. אם נניח, זה הכלי. אנחנו נעשה את זה פה. ככה, בגלל שזה ייראה. תראו, ציירתי פה שחור. אתם רואים? פה ציירנו שחור. אם בן אדם בא ליטול, יש כאן ממש חור כזה, בגודל הזה. אם בן אדם בא ליטול ידיים מכלי שיש בו חור, שימו לב טוב, הוא אומר, תעזב אותי מאחור, מה מעניין אותי אחור? אני נוטל מפה, מלמעלה. אומר, השולחן ערוך לא שווה שקל. למה? תקשיבו טוב. היות ויש כאן חור שבעצם פוסל את הנטילה, אפילו שמכאן לכאן יש רביעית, כיוון שמפה לפה המים יוצאים, אתה מוציא את המים מכאן, זה לא שווה כלום. נמצא שנטלת בכלי שהוא לא טוב. מתי זה כן יהיה טוב? אם מפה לפה יש רביעית, ואני נוטל מאיפה? או, אני נוטל מאחור. ברגע שאני נוטל מאחור, היות ויש לי רביעית מאחור למטה, אז בעצם נמצא שהמים באו על ידי מחור שמתחתיו יש רביעית, והוא נחשב לכלי. אבל ברגע שזה מגיע מפה, זה שבר כלי, זה לא שווה כלום. זה לא כלום, לא, צריך סתימה טובה. צריך סתימה טובה. לכן גם אני אומר, יש בזה המון הלכות בסתימה, איך סותמים, במה אפשר לסתום, יש כלי חרס, כלי עופרת, כלי בדיל, יש כל מיני סוגי סתימות, לא ניכנס לזה כי זה לא אקטואלי, בואו נתקדם לאקטואליה. מה האקטואליה? נכון, לכן אני אומר, זה לא אקטואלי, לכן אני רוצה להתקדם. מה כן אקטואלי, רבותיי? כוס חד פעמי, תקשיבו טוב, חידוש שגם לי התחדש. בן אדם מגיע לים, בן אדם מגיע לכל מיני חורים, ואין לו כוס, אין לו כלי ליטול ידיים. מה אנחנו עושים? הרבה אנשים משתמשים בכוסות. ברוכים הבאים הרב. הרבה אנשים משתמשים בכוסות, האם זה טוב או לא טוב? דעת האור לציון שזה לא טוב. למה? בן אדם לוקח כוס חד פעמי, היום במיוחד, ברוך השם גם המחירים ירדו קצת, או מדברים על זה שירד, אבל כמה זה שווה? גרוש. גרוש, כלום זה לא שווה. אתה לוקח את זה שנוטל ידיים ומעיף את זה. איך? שתי כוסות פרוטה ופחות, וכוס אחת, פחות מפרוטה. אז אומר האור לציון, ברגע שלקחת את הכוס ונטלת את הידיים ואתה זורק אותה, זה לא כלי. אז איך אתה תברך על זה על נטילת ידיים? אמרנו שחלק מהדינים העיקריים של נטילת ידיים זה ליטול בכלי. פה זה לא כלי, זה לא שווה כלום. דעת האור לציון שאתה לא יכול לברך על זה על נטילת ידיים. תקשיבו טוב. זה חידוש מאוד גדול, זה דעת האור לציון. אומר האור לציון, מה תעשה? תתכוון להשתמש בכלי הזה יותר מפעם אחת. אז נמצא שאיחדת אותו לתשמיש. אבל אם לא איחדת אותו לתשמיש, סתם לקחת, שפכת איתו, נטלת איתו, זרקת את זה, אתה יכול במילים אחרות לוותר על הברכה. זה דעת האור לציון. הרב בעלקות יוסף אומר שאפשר לברך. מה זה קשור אחד השני? זה שאני זורק אותו אחר כך, זה לא מהווה בעיה, זה לא מוריד, זה לא מגרע ממנו שם של כלי.
לכן דעת הרב שאפשר לברך על זה, אבל כמו שאמרנו, בן אדם חכם בורח מהמחלוקת, ומה עושה? מייחד את הכלי הזה לתשמישים רבים, או לתשמיש נוסף, או אם יש איתו עוד אנשים, שיתה להם שיתלו ידיים מזה, ואז הכלי הזה נחשב לכלי לכול אלמה. אבל אם בן אדם ירצה לקחת ספוג, ספוג יטביל אותו ויגיד, הנה אני עכשיו לוקח את הספוג, מרים אותו, סוחט אותו על היד, יצא לו פה 10 ליטר. זה לא שווה כלום. ספוג לא נקרא כלי, צריך דווקא כלי, וכמו שאמרנו, שמחזיק רביעית, ושיעור הבא בעזרת השם נדבר גם על נטילה מבקבוק. הרב הגיע, צריך לסיים, גם על נטילה מבקבוק. אנשים לוקחים כל מיני בקבוקים ושופכים על הידיים. האם זה טוב או לא טוב? אתם יודעים, רק נסיים בזה ברשות הרב. גם ליטול מבקבוק, שימו לב טוב, יש שני מצבים. יש מצב אחד שאתה שופך מהבקבוק והכל יוצא בקילוח אחד. אתם מכירים את זה, אם אתם לא מעמיסים על על הבקבוק, אז לא נהיה וקום. אתה נותן חצי משפך, הכל יוצא בקילוח אחד. זה מצוין למאדרין, מן המאדרין הכל טוב. איפה יש לנו בעיה? אם בן אדם שופך ונהיה וקום, בוק, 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 ככה יוצא בועות. כשיוצא בועות, תקשיבו טוב. למה אני אומר לכם את זה? זה תלוי מאוד בקוטר, בקוטר של הכלי. לכן אני מקדים את זה. אם זה יוצא מיד, זאת אומרת, בלי הרבה הפסק, בין לנו, בין אשכנזים, הכל בסדר, הכל נוסע. איפה יש בעיה? כשזה מתעכב קצת. מה השיעור של קצת? לא ראיתי עדיין בפוסקים, אני לא רוצה להגיד לכם את השיעור. אבל אם זה מתעכב יותר מהמהירות הנורמלית של בקבוק רגיל, שהפייה שלו רגילה, שהוא מוציא בתדירות שלו, פה לנו הספרדים עדיין אפשר ליטול מזה. לפי אשכנזים הדבר נתון בבעיה, ולכן רבותיי, כל בן אדם שהולך לכל מקום שהוא הולך, ים, יבשה, לא משנה איפה אתה הולך, תמיד תדאג שיהיה לך כלי, ושהכלי הזה מחזיק לפחות רביעית. חזקים וברוכים.